קודם כל בריאות, אנחנו רוצים לאוכל מוצר בריא, נוגדי השמצון בכמויות מטורפות. הערכים זה נותנים, זה ויטמינים, מינרלים, עוזר לבעיות מעיים, להמון המון דברים נוספים, הרעיון זה לאכול אותו, לא במוסס, אורגני וליהנות מפרי מצוין. אוקיי, איך זה משתלב באמת באוכל? אני לא מכירה אף סאברס שראיתו נגיד במנה. אז אוקיי, אז מה זה בכלל? קודם כל זה סופר פוד, נפלא, לאור הפנים, מוריד את רמות הסוכר והכולסטרול בדוק מחקרי. סאברס. סאברס, סופר פוד. יאללה. סאברס ישראלי, אדום, אפשר לשלב אותו עם בסלט קיצי, עם פירות, עם תאנים ועם סאברס, וכמובן עם הממרח, שזה משהו פיתוח ישראלי לממרח. של הפיקנטי, שיש בו את כל הערכים התזונתיים, שכל הענפים של הסאברס נתחנים ונשמרים כאן, שאפשר לשלב את הממרח הפיקנטי הזה עם חומוס, עם טחינה, עם שמנת, על אורז, על חזה עוף, על כל דבר. יש גם את הריבות שאותם אנחנו יכולים לשמר, נכון, שווה לשלב אותם. מלא גרעינים, מה אותם בגרעינים? אגב, אני הולכת לשבור לכם מיתוס. סאברס תמיד חשוב שהוא טוב לעצירות, הפעם הוא הפוך, הוא פותח עצירות. אבל הזן האדום זה זן שהגרעינים שלו מסייעים לקיבה, הפוך ממה שהיה קודם. שכן שהיית אצלנו פעם שעברה, גם יש לי מוצוי הפקתי של הדבר. אבל היום שאני לקחת את כל הסאברס, כל השתיל, גם את הפרי, גם את הירק, גם את הפרחים, גם את כל מה שיש בתוך הצבר, ולהפוך אותו לסופר פוד. ההפקה שאתה מדברת עליה, מערבים אותה בשק, מוסיפים אותה למים, מקבלים את כל הערכים הזאת, את הסאברס, כמו שהוא. אז אחרי ההפקה יש לנו את המשחה, שהמשחה הזאת אפשר גם לבשל איתה, גם מורח אותה על טורטיה, גם על קרוסטיני, גם על לחם, כמו שעשיתי פה, וכן, שזה חציל. זה חציל. נכון. ולמטה יש את הממרח? נכון, הוא משולב בתוך החציל. יש סחוג. שאתה יכול להוסיף טיפה מהסכום, ואז כל הערכים התזונתיים לאור הפנים, מצוין. תראו אותי. מה זה דיים? המתיקות הזאת עושה לי שאני ממש אומר, מישהו רוצה... אז יש כאן, הנה, כאן שילבתי אותו במנת סביך, את הסכום טיפה, ואז אתה... זה נותן לך איזה טעם של שדרוג אחר. דרך אגב, לי זה מזכיר קארי. מה, יהיה עם החצים? כאן, בתוך הממרח הפיקנטי, יש תבלינים כמו בקארי, קורקום, את כל הענפים כמו שאמרתי, ואתה יכול פשוט למרוח אותו על הלחם עם חומוס, עם טחינה, עם גבינת שומנת, עם גבינה לבנה, אפילו כחטיף, את יודעת, לארוחה כזה. יפה מאוד. סאברס נמצא בכל מקום, נכון? סאברס חריף. סאברס גדל בכל מקום, הסאברס האדום גדל רק אצלנו, והרעיון שלנו לשמור על הפטנט של הזן הזה, וככה לשווק אותו בארץ ובעולם. הסאברס הוא 10 חודשים בשנה, מה שרוב הישראלים חושבים שהוא עונה קצרה. 10 חודשים, אפשר היום להשיג סאברס, את הזרועים שהיו ילדים על הצמתים שהיו מקלבים לנו את הסאברס עם הקיח, היום אפשר להשיג אותו בכל השווקים, בכל הסופרים, בכל הקנים. תודה רבה שם, תודה רבה. אנחנו עכשיו חייבים לעבור לכתבנו חזרוביזון, שנמצא בעמדת הצילום שלנו, רוצים להיות מהדבר.